שלום, הסרטון הבא אנחנו נתעסק קצת עם קושי רימן. השאלה היא כבר היכן הפונקציה f של z שווה z בערך מוחלט בריבוע כפול z בערך מוחלט בריבוע מינוס 2 גזירה. עכשיו, למעט מקרים מאוד מאוד מיוחדים, אנחנו בשביל גזירות מנסים להשתמש בקושי רימן, ולא בהגדרה של הנגזרת, אז בואו נעשה את זה. מה אני צריך בשביל קושי רימן? אני צריך לעשות... להפריד קודם כל את הפונקציה שלי לחלק ממשי ומדומה. אגב, אצלנו היא כבר מופרדת. כל ה-z בריבוע, z בערך מוחלט בריבוע, זה משהו ממשי, אז ברור לי שיהיה לי רק חלק ממשי פה, כן? אבל אני צריך עדיין להבין בתור פונקציות של x ו-y, איך נראה החלק הממשי, אז בכל מקרה אני צריך להעביר את הכל ל-x ו-y. אז מה זה z בערך מוחלט? אבל התוצאה תהיה שיש לי בתמונה רק חלק ממשי. עוד מעט נראה מה, איך הוא נראה ב-x ו-y, אבל הוא יהיה רק ממשי. Z בערך מוחלט בריבוע זה x בריבוע ועוד y בריבוע. כמו שאמרנו, זה ממשי. עוד פעם יש לנו x בריבוע ועוד y בריבוע, ממשי מינוס 2, זה חלק ממשי. טוב, הנה לנו הפונקציה. זה u. כן, אנחנו מפרידים את הפונקציה המורכבת שלי לחלק ממשי, uxy. ועוד חלק מדומה. החלק המדומה, במקרה שלנו, הוא 0. אוקיי, עכשיו מה משוואות קושי רימן הולמות? קודם כל זה אומר לי את הדבר הבא. איפה שהפונקציה שלך גזירה, קושי רימן צריך להתקיים. אז בוא נראה באיזה נקודות הם מתקיימים, בשביל שבכלל יהיה לי אופציה שבנקודות האלה הפונקציה גזירה. כי אם הקושי רימן לא מתקיימות, הפונקציה לא גזירה. טוב, בוא נראה. מה אני צריך? מה זה משוואות קושי רימן? הם אומרות ככה. תגזור את U לפי X. טוב, זה לא הולך להיות כל כך קל, זה נגזרת מכפלה פה, כן? זה 2x כפול x בריבוע ועוד y בריבוע מינוס 2. ועוד, כשאני גוזר את החלק הזה לפי x עכשיו, זה 2x עוד פעם, אבל כפול x בריבוע ועוד y בריבוע. בואו נוציא x בריבוע ועוד y בריבוע גורם שותף. ומה שאנחנו נקבל זה ככה. פה ה-x בריבוע ועוד y בריבוע, אם אני מוציא אותו גורם משותף, אז זה כפול 2x, פה זה כפול 2x, אז סך הכל כפול 4x, ויש לי עוד מינוס 4x פה. מינוס 4x. ועוד קצת, נוציא גם, יותר נכון היה להוציא עם את 2x גורם משותף. לא משנה, עכשיו אנחנו נוציא 4x גורם משותף גם, אז זה 4x כפול, עשיתי את זה קצת אידיוטי, אבל לא נורא. x בריבוע ועוד y בריבוע מינוס 1. לא משנה, הייתי צריך להוציא פה 2x גורם משותף, זה היה גורם לי, גומר לי את העניין, אבל איכשהו הצלחתי להסתבך עם זה. אוקיי, טוב, עכשיו שאלה. מה זה UY? אני צריך לעשות אותה עוד פעם, כל הגזירה המורכבת הזאת, תזרי עוד פעם, היא הנגזרת שמכפלה. לעשות אותה עוד פעם מחדש, או פשוט לשים לב? התשובה היא לא, אני לא אעשה את זה מחדש, כי אני פשוט אשים לב ש-X ו-Y, הם בקטע של U, הם סימטרים בתפקיד שלהם. זאת אומרת שאני אגזור לפי Y, התוצאה שלי תהיה 4Y כפול X בריבוע ועוד Y בריבוע מינוס 1. יענו תוצאה סימטרית. בסדר. בסדר גמור. טוב, עכשיו, יש לי את UX, יש לי את UY, ו-VX, אני גם צריך לעשות את הנגזרת של V לפי X זה 0, והנגזרת של V לפי Y זה 0, כי אני מזכיר לכם, V הרי זה 0, אז הנגזרת שלו לפי X ולפי Y זה 0. אוקיי, עכשיו, קושי רימן אומר לי את הדבר הבא, UX צריך, איפה שקושי רימן מתקיים, UX צריך להיות שווה ל-VY, ו-UY צריך להיות שווה למינוס VX. יענו, אצלנו, זה UX, זה UY, זה VX, זה VY, אצלנו צריך להיות ככה, 4X כפול X בריבוע ועוד Y בריבוע מינוס 1, שזה UX, צריך להיות שווה ל-VX, שזה 0, ו-4Y כפול X בריבוע ועוד Y בריבוע מינוס 1, צריך להיות שווה ל-VY, זה היה V, סליחה, זה היה UX, זה צריך להיות שווה ל-VY, זה עכשיו היה UY,
זה צריך להיות שווה ל-VX, שזה 0. לא. יפה, אז מה אני מקבל משתי המשוואות האלה? זה איפה שקושי רימן מתקיים. מה אני מקבל? אז יש לי שתי אופציות. או ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע, ששתי המשוואות יתקיימו, מינוס 1 שווה 0, או שגם X שווה 0, אם זה לא שווה 0, ה-X בריבוע ועוד Y בריבוע מינוס 1, הם לא שווים 0, אז X שווה 0 וגם Y שווה 0, כדי ששתי המשוואות יתקיימו. יענו, או נקודות ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 1, שזה מעגל סביב הראשית ברדיוס 1, או 0-0. אז רק פה, בנקודות האלה, קושי רימן מתקיים, אז כל הנקודות שהן לא הנקודות האלה, הפונקציה היא לא גזירה בהן. אז עכשיו אני רק צריך להגיד עוד משהו אחד, אז אני אגיד לכל, קודם כל נגיד מה שאמרנו, לכל XY ששונה מהנקודות שמקיימות ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע, או שיותר נכון נגיד שהוא כל XY שלא שייך לקבוצת הנקודות שהיא או על המעגל היחידה או 0-0, כל הנקודות שהן לא אלה הן לא גזירות, כי קושי רימן לא מתקיים. בנקודות שכן מקיימות את הדבר הזה, אמרנו, אם זה גזיר, אז קושי רימן צריך להתקיים. אם קושי רימן לא מתקיים, הפונקציה לא גזירה. בנקודות שכן מקיימות את הדבר הזה, יענו, כל XY ככה, ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 1, או ש-XY שווה 0-0, קושי רימן מתקיים. ואני צריך להגיד עוד דבר. זה לא הספיק לי רק שקושי רימן מתקיים כדי להגיד זירות, אני צריך להגיד גם שהנגזרות החלקיות, שזה הדברים האלה, הן רציפות. אבל הן רציפות, כי זה פולינום, זה פולינום, זה פולינום, זה פולינום. הכל פולינומים, אז אני צריך להגיד שהן רציפות בנקודות האלה, בנקודות מהזוג הזה, אבל ברור שהן רציפות, הן רציפות בכל נקודה. אז נגיד ככה. U פסיק V בעלות נגזרות חלקיות רציפות. אני אפילו לא מקביל את זה לנקודות מהסוג הזה, הן נגזרות חלקיות רציפות בכל הנקודות כפולינומים. בכל XY, אפילו לא רק לקבוצת הנקודות הזאת. אבל ביחד עם קבוצת הנקודות הזאת שמקיימות את קושי רימן, אם הן גם בעלות נגזרות חלקיות, אם גם קושי רימן מתקיים וגם UVV בעלות נגזרות חלקיות רציפות, בנקודות האלה, אז זה אומר לי ש-F גזירה. זה המשפט, זה אני אומר, ממשפט הפוך לקושי רימן. משפט ההפוך אומר שאם קושי רימן מתקיים ו-U ו-V בעלות נגזרות חלקיות רציפות ו-F מוגדרת בסביבת הנקודות ובלה בלה בלה, ככה, זה F מוגדרת בסביבת נקודות, כל אחת מהנקודות האלה, והיא מוגדרת בכל הנקודות, אז בטח בסביבה של הנקודות האלה, אז זה אומר לי ש-F גזירה בכל הנקודות מהצורה הזאת. זאת אומרת, ב-XY ככה ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 1, או XY שווה 0-0. יפה, מה עוד אני רוצה להגיד? אוקיי, אז מצאתי את כל הנקודות שהן גזירות, שזה רק נקודות מהצורה שהן על מעגל היחידה. בוא נצייר את הנקודות האלה. או 0-0. ועכשיו בוא נשאל רק שאלה אחרונה, אני אשאל אתכם, איכן F אנליטית? ראינו איפה היא גזירה, איכן F אנליטית. אז אני אזכיר לכם, אנליטיות זה כל נקודה שהיא גזירה, ואפשר להקיף אותה בעיגול, לא משנה כמה הוא קטן, שבכל הנקודות בתוך העיגול הפונקציה גזירה. בוא ניקח נגיד נקודה על המעגל. אני יכול להקיף אותה בעיגול שהכל גזיר? ברור שלא, יהיו לי נקודות שהן לא על השפה. האם הנקודה 0-0, אני יכול להקיף אותה באיזשהו עיגול קטן כרצוני שהיא תהיה גזירה? ברור שלא, כי בתוך העיגול שום דבר לא גזיר, אז חוץ מהנקודה 0-0, ולכן יוצא לי באף Z היא לא אנליטית. אז פה אנחנו מסיימים. המון בהצלחה. יאללה, חתכתי.